המשחק רגע לפני הסוף. האם היא תבחר במשחק? או באהבה? וואי. ובמשימה של... אני ממש רוצה להשאיר את אותה. הבנים פוגשים חנוניות. אני מתעניין בהיסטוריה, בהיסטוריה של האימפריה הרוסית. אני קוראת עכשיו את האמן המרגריטה. לא, כל יום אני פוגש מישהו שקורא את הספר. מרגריטה. שפשוט שינה את רוסיה. אוקיי. לאחר שהכירו, עושים הבנים לחנוניות מייק אובר, שתוצאותיו ייקבעו על ידי הבנות, בלי שהן יודעות שהבחירה שלהן תהפוך לגורלית במשחק, ובעצם תקבע מי מהזוג שיבטיח את מקומו בגמר היפה והחנון 2. של היפה והחנון, 3 זוגות ביחד אל חדר הריפוי. רגע לפני הסוף, אחרי חדר הריפוי הזה, כל התמונה משתנה. בחיורו של חדר הריפוי הוא אור ונאלה, את זר ומאור ואלכס וניתן. לא, טוב, אתה אמרת, יש לו כל כך קריטי. אך במקום להיפרד מהווילה, ציפתה לכולם הפתעה ללא ציפו. אף אחד מהזוגות לא פוקר מובנית.